אני חושב שעושים יותר מדי רעש, באמת, יותר מדי רעש, וניזונים מחצאי אמיתות או ידיעות. דוידוביץ' לא שיחק במשחק האחרון, מפני שיש לנו שוער, שרנוב, שהוא שוער טוב מאוד, הוא שיחק נגד מכבי נתניה והוא היה טוב מאוד, דוידוביץ' עד עכשיו שיחק משחקים ועושה עבודה טובה, ובקבוצה כמו שלנו, כאשר אנחנו מתמודדים בכל המסגרות, אני הסברתי הרבה מאוד פעמים, וגם אמרתי במסיבות עיתונאים קודמות, כל אחד צריך לדעת להיאבק על המקום שלו, כולל דוידוביץ', כל אחד צריך לדעת לבוא ולקבל את הדקות, ורד או מישהו אחר, כל שחקן צריך לדעת להיכנס, כל שחקן צריך לדעת לצאת, כאשר בסופו של דבר הקבוצה זה הדבר הכי חשוב. אני חושב שמטבע הדברים, אחרי שחזרנו מהמשחק בגנק ולא עלינו לצ'מפיון, הייתה אכזבה מאוד מאוד גדולה, וזה גם טבעי וברור. אנחנו מצידנו, מסך כל בשנים, אני באופן אישי, בשנים שאני נמצא פה, למדתי כאשר יש תוצאות לא טובות, אז בוודאי יש אכזבה, זה מועדון מאוד מאוד גדול, זה מועדון תובעני מאוד, יש לנו קהל מאוד מאוד גדול שבוודאי רוצה גם תוצאות וגם יכולת טובה. ומה לעשות שבכדורגל הרבה מאוד פעמים קבוצות גדולות גם מאבדות יכולת וגם מאבדות נקודות, וזה קורה לנו, ואנחנו צריכים לבדוק, להתרכז בעיקר, לבדוק מה לא עובד. אני באופן אישי כמאמן צריך לעשות הכל, למצוא פתרונות, למצוא את האיזון המתאים בין להביא תוצאות לבין לשחק יותר טוב, או הפוך, קודם כל לשחק טוב ואחר כך התוצאות יבואו, כפי שעשינו בכל השנים האחרונות, ואני מקווה שגם עכשיו מהר מאוד נבוא למסלול אחר. אתה יודע, במועדון כמו שלנו, כאשר התוצאות לא טובות, ואני שם את הדגש על התוצאות, תוצאות לא טובות, במיוחד במשחקי הליגה, אני חושב שגם נגד הפועל פתח תקווה איבדנו נקודות מיותרות, ואחר כך נגד אשדוד. הייתי אומר שבשני המשחקים האלה לא רק התוצאות לא טובות, גם היכולת לא מספיק טובה. אין אצלנו מלחמות אגו, הדברים האלה לא קיימים אצלנו. זה נכון שלתקשורת והדברים לפעמים יוצאים החוצה לא כמו שהם באמת. אני גדלתי במכבי חיפה לאורך כל השנים, ותמיד היו פה כוכבים של כדורגל, תמיד הייתה מלחמה על הרכב, ותמיד היו סיטואציות שהיו שניים ושלושה שחקנים על כל תפקיד. זה נכון שבשנה, שנתיים האחרונות זה קרה פחות, אז השנה זה קורה יותר. במכבי חיפה תמיד הייתה תחרות, גם שאני הייתי צעיר במועדון הזו ובקבוצה הזו, היה לי קשה להיכנס לבפנים, היה לי קשה להשתלב בהרכב, כי הייתה תחרות ותחרות גדולה. וגם השנה זה קורה, ושחקן שנמצא במכבי חיפה צריך לדעת שיש לו תחרות, זה חלק מהמשחק. כשאין תוצאות, ברור שאפשר להגיד שזה השפיע. התוצאות כרגע הן לא לטובתנו והן לא כמו שאנחנו רצינו שיקרו, אבל בכדורגל מה שטוב זה שישר אתה יכול להוכיח אחרת, ומחר יש לנו משחק. כמו שאמרתי, אנחנו נגיע במטרה אחת, להוכיח שאנחנו קבוצה טובה, שאנחנו יודעים לשחק כדורגל טוב. תאמינו לי שאנחנו עובדים כל אימון מאוד מאוד קשה, אנחנו עובדים כמו שצריך, גם לגבש את הקבוצה, גם להשתפר בחינה מקצועית, ואני בטוח שהדברים הטובים יגיעו. אם אנחנו דיברנו קודם על ציפיות מוגזמות, על הנייר אתה יכול להגיד שהיא קבוצה חלשה בבית. לארנקה במשחק פלייאוף העיפה את רוזנבורג. רוזנבורג קבוצה מצוינת. בכדורגל אין דבר כזה על הנייר. בכדורגל, הכדורגל הוא יפה, מפני שבכדורגל יכולה לבוא קבוצה גם שהיא פחות טובה, נניח. אני לא חושב, אני חושב שלארנקה היא קבוצה טובה. ראינו אותם, הם קבוצה מנוסה, יש שם הרבה מאוד זרים, רק שחקן אחד מקפריסין משחק שם. יש להם הרבה זרים מכל מקום, מאוד מאוד מנוסים, מאוד מאוד טקטיים. זה לא אומר שאי אפשר לנצח אותם, אבל אני חושב שהם קבוצה טובה, ואם הם ניצחו את רוזנבורג, אז הם בטח ובטח קבוצה טובה. לכן מה שקובע בכדורגל זה לא שמות ולא על הנייר, אלא לבוא ולעשות את הדברים נכון. וברגע שאנחנו נעשה את הדברים נכון, ברגע שאנחנו נבוא למצב אחר, אני בטוח שגם אנחנו נתחיל לנצח. אני חושב שכל משחק במסגרת אירופאית הוא משחק מכובד, הוא משחק טוב, זה אתגר בשבילנו. אני חושב שקודם כל אנחנו לא צריכים להסתכל רחוק מדי. אנחנו צריכים לבוא מחר, לנסות ולעשות תוצאה טובה, לעשות את הדברים כמו שצריך, ואז להמשיך ולהסתכל קדימה. כמובן שאנחנו רוצים להגיע כמה שיותר רחוק, ליהנות מזה קודם כל, אבל בואו נעבור קודם את המשחק מחר ונראה לאן אנחנו ממשיכים. בשנים קודמות באמת התמודדנו עם סגל יותר קומפקטי, והרבה מאוד פעמים נתקלנו במצב, למשל במשחק שאיבדנו את האליפות, הגענו למשחק נגד בני יהודה, כשלא היה לנו קשר אחורי אחד,
המשחק הכי חשוב. ואז נשאלתי פה על ידי עיתונאים, למה לא מפיקים לקחים ולא אין סגל רחב כדי שאפשר יהיה להתמודד עם זה. אז זאת אומרת, תלונות תמיד יש. היום אנחנו מנסים, בגלל שמכבי חיפה הולכת להרבה מאוד משחקים, אז להגדיל את הסגל כדי ש... נהיה דומים לכל קבוצה טובה בעולם, ומכבי חיפה תמיד מסתכלת קדימה ורוצה ללמוד ורוצה להיות כטובים ביותר. ובכל מקום בעולם לא מחזיקים 25 או 6 שחקנים, מחזיקים 30 שחקנים מלבד השוערים. אז נכון, אז נכון שאנחנו נמצאים במדינת ישראל, ופה המנטליות היא שונה. אז אנחנו מנסים למצוא את האיזון בין סגל לא ארוך מדי ולא קצר, שייתן תשובה לכל בעיה שתצוץ. אבל זה לוקח זמן, גם לזה צריך להתרגל. שחקנים באים, שחקנים חדשים, אתה יודע, השחקנים בדרך כלל מסתכלים על עצמם. אני לא אומר, בטח כשהם צעירים, הם לא יכולים לראות את התמונה הכוללת, השחקן רוצה לשחק ועכשיו. אז זה חלק מהבגרות, זה חלק מהבשלות, ובסופו של דבר צריך למצוא את האיזון, לא ארוך מדי ולא קצר. אנחנו נפעל בעניין הזה עד שאנחנו נמצא את האיזון, גם בנושא של הסגל. דברים שלפעמים קצת יוצאים החוצה הם בהרבה יותר מוגזמים מה שקורה באמת. חדר הלבשה שלנו לצערי מצטייר לפעמים כלפי חוץ כלא הכי בריא ולא הכי טוב. אני יכול להגיד לכם שקרו פה ושם קצת דברים שאנחנו לא רגילים אליהם, אבל אנחנו במסגרת הקבוצה יודעים לטפל בכל דבר. יש לנו חבר'ה שרוצים להצליח, חבר'ה שעובדים קשה, אנחנו מגיעים בכל אימון ועושים את המקסימום. אנחנו מודעים לדברים שאנחנו עושים פחות טוב, במיוחד בצד המקצועי, כמו שלי שאמר מקודם, האכזבה שלנו בעיקר זה שאנחנו לא מציגים כדורגל טוב. אנחנו יודעים את זה, וכאשר שאתה יודע את הבעיה, יותר קל לך להתמודד איתה. אנחנו לא יכולים להבטיח שום דבר מחר חוץ מדבר אחד, שכל שחקן יגיע וייתן מעצמו 200%. אנחנו נוגע בשיא הריכוז, בשיא המוכנות, במטרה אחת שנראה יותר טוב, ואני בטוח שזה יקרה מחר.